אז מה קורה חברים, ברוכים הבאים לסטרנדד דיפ. הסטרנדד דיפ זה משחק הישרדות ריאליסטי שבו אנחנו שורדים על אי קטן באזור טרופי, ובתוך המפה שלנו יש לנו בעצם משהו כמו 25 איים שאפשר לקפוץ ביניהם. אני כבר אראה לכם למה אני מדבר. אם אנחנו ניכנס פה לאזור הזה, פה בעצם אנחנו רואים שבכל העולם, זה בעצם העולם שלנו, ובעולם שלנו יש פה 25 סוגים שונים של איים. יש קצת יותר קטנים, יש קצת יותר גדולים, יש את הדברים האדומים האלה שאין לי מושג מה זה, זה נראה לי אי מסוכן או משהו כזה, אין לי מושג כרגע מה זה. עכשיו אנחנו מתחילים פה, אתם רואים את האזור האדום הזה, זה בעצם האי שלנו, אנחנו נתחיל כאן, וזה יחסית אי שהוא נראה לי קטן, יחסית למשל האי הזה אתם רואים פה בצד, הוא טיפה יותר קטן שלנו, כזה סוג של בינוני כזה. ואז כשאנחנו נבנה רפסודה או משהו כזה, אנחנו נוכל לקפוץ בין E ל-E, ובעצם לראות מה קורה שם והכל. אז בואו נעשה רגע back, וזהו חברים, אז אני מוכן, אנחנו נעשה new game, משחק חדש, ונתחיל לשרוד. או? שלום. אני בתוך מטוס. למה אני בתוך מטוס? אני לא אמור להיות... אומייגאד, מה קורה? הצילו! הצילו! אני לא יכול לנשום! הצילו! אנחנו מתרסקים! הצילו! מה... אומייגאד, מה הולך פה? אומייגודנס. אוקיי, לזה אני לא ציפיתי שזה יקרה. התחלה אינטנסיבית. מה אני אמור לעשות? אני אמור לצאת מכאן? או שיט, רגע, אני לא כאן. מה אני אמור לעשות? אני אמור לצאת מכאן נראה לי? Get to a life... to a life raft. איך אני אמור לעשות את זה? אני יכול לצאת נראה לי מכאן. אומייגאד. פחד אטומי. אוקיי, אז עכשיו בוקר. Press C to open the crafting menu. אוקיי, זה הקרפטינג מניו. אוקיי, סבבה. קודם כל, אבל אני רוצה לצאת פה מהמים. ולהגיע לתוך האי הזה. אני צריך ללחוץ על אי. אוקיי, התיישבתי. הנה, עכשיו אנחנו בדרך לתוך האי. עכשיו, קצת מפחיד. התחלה ממש מפחידה. לא ציפיתי שאנחנו צריכים להתנגש. כאילו, ליפול עם המטוס יותר נכון. אני חשבתי שאנחנו כבר נתחיל בתוך אי. טוב, נעשה ככה. את זה אני רוצה לשים כאן בחזרה. Press tab to open, hold space to climb. אני יכול להחזיק את זה איכשהו? הנה, אוקיי, אני יכול להזיז את זה. איזה מגניב, לא חשבתי שאפשר לעשות את זה. כי לא רציתי שהסירה שלנו תהיה בתוך המים, שהיא לא תיסחף, כי אני חושב שאני אצטרך... לעבוד איתה עוד בהמשך. Craft a stone tool. בעצם יש לנו בעצם משימות עכשיו. זה בטח אני צריך... זה כל מיני דברים שאני יכול לאסוף. וזה דברים שכנראה אני צריך לחצוב אותם או משהו כזה. טוב, אז בואו ניכנס לכאן, והם רוצים שאנחנו נעשה ככה. Craft a stone tool. זה בעצם... זה הבילדינג. זה הקרפטינג, וזה הדברים שאנחנו בעצם יכולים לצרוך, בעצם כל מיני דברים שאנחנו יכולים, נגיד, לאכול, לשתות, כל מיני בנדג'ים ראיתי פה, הנה הבנדג'. זה שלטר. כל מיני אזורים כאלה. אפשר לבנות פה כיסאות, נחמד. אפשר לבנות את הפיש טראפ, בעצם ככה אפשר לתפוס דגים והכל.
טוב, אז הם רוצים שאנחנו נבנה את זה. Stone Tool. בשביל זה אנחנו צריכים אבן. ואני ראיתי פה אבן. עכשיו אני יכול לבנות את זה נראה לי. אוקיי, the stone tool has been stored in the backpack. אוקיי, אז אם אני לוחץ על טאב, זה בעצם מראה לנו את ה... את הבקפק שלנו. עכשיו רשום לי ככה, Craft Refined Knife. Oh my god. פתאום הופיעה מוזיקה, אז נלחצתי. חשבתי איזה משהו תוקף אותנו. טוב, אז יש לנו פה כל מיני דברים שאפשר... כל מיני דברים שאפשר לקחת, אני רואה פה כל מיני סקראפ מטל וכל מיני שטויות כאלה, נראה לי גם אפשר להיכנס לתוך המים. אני קצת, להגיד לכם את האמת, אני קצת מפחד כרגע לעשות את זה. כי אני לא יודע אם יש פה קרישים, אני מאמין שיש פה קרישים. יש פה כל מיני דגים קטנים כאלה, אני לא יודע אם אפשר לקחת אותם, אנחנו נחקור את כל הדברים האלה בהמשך. אני כרגע מה שאני רוצה לעשות עכשיו זה לבנות סוג של מחסה ומקום של מים ואוכל. אגב, אני לא יודע בדיוק איך אני בודק עם מה קורה עם המצב של המים והאוכל שלי. אם אני עושה F. או, אוקיי. הנה. אז כאן זה מראה לנו בעצם אוכל, מים, חיים ושינה. אנחנו גם צריכים לישון כאן במשחק. עכשיו, זה מראה לנו את ה-UV, שזה כמות השמש. אז כאן אנחנו יכולים גם לקבל קביעות של חום. כאילו של שמש יותר נכון. אנחנו ב-92.9 פרנהייט. הנה, אז עכשיו אנחנו 33.8 צלזיוס, שזה יחסית חם. אז אני אשאר פה בצל, כי נראה לי הבחוץ שלנו יכול להישרף וכאלה. טוב, אז בואו נמשיך במשימות. יש לנו בעצם סוג של משימות בהתחלה, אז אנחנו צריכים לעשות ככה Craft a Refined Knife. אז אנחנו ניכנס, סליחה, ל... אנחנו ניכנס ל-C, בעצם לקרפטינג, ואנחנו צריכים לעשות ככה. Refined Knife. Refined Knife. הנה, זה מה שאנחנו צריכים. אנחנו צריכים כעיקרון Lashing. איך אני בדיוק בונה Lashing? אנחנו צריכים 4 עלים. אז 4 עלים. נראה לי, אני יכול להשיג את זה מכאן. לקחתי נראה לי 3. אני לא יודע אם זה מספיק לנו. לקחתי 4. אוקיי, אז שיח אחד נותן לנו 4. מעולה. אז ככה. איזה מוזר אבל מה שהם עשו פה, כי אני שמתי לב שאני מתבלבל. אם אני לוחץ פעם אחת על C, אז זה פותח לנו את המניו, ואם אני לוחץ הרבה זמן על C, אז זה פותח סוג של גלגל כזה, וזה מראה מה יש לי בתוך הבקפק. אז אני צריך טיפה ללמוד את כל הכפתורים, חברים. אז זה הלאשינג. כנראה כבר יש לי לאשינג, כנראה לא צריך לבנות את זה. טוב, אז אנחנו בונים את זה. לא, איזה מוזר. מקודם לחצתי על C וזה פתח לי את הגלגל הזה, ועכשיו אני לוחץ על C וזה לא עובד. ואני צריך ללחוץ על טאב בשביל זה. טוב, בואו ניקח את ה-Refined Knife, ורשום לי ככה, Craft a Campfire. אז Campfire זה אמור להיות כאן. זה ה-Campfire, אנחנו בעצם צריכים 4 מקלות. וזה מקלות שנראה לי אני צריך למצוא אותן על הרצפה, אני לא חושב שאני צריך, הנה, זה המקלות האלה אני חושב. כאילו, קוראים לזה סטיק. מה זה הדבר הזה? זה סתם חבית ישנה כזאתי. אני רואה שיש גם את הספינה הזאתי הקטנה, שאחר כך אנחנו נבקר בה. רגע, כמה אני בכלל צריך? אני צריך 4. יש לי 3, אז אני צריך עוד, למצוא עוד אחד. אוקיי, נראה לי יש לי מספיק קמפייר. עכשיו, איפה אנחנו נשים את הקמפייר? אני חושב שאני אשים את הקמפייר הזה באזור... זה אי כזה שאני...
אני לא ממש אוהב את האי הזה, הוא לא ממש שטוח, יש בו כל מיני כאלה... כמו כמו גבעה קטנה כזאת פה, אתם רואים? כזה קשה טיפה ללכת פה. מה שכן, פה באמצע למשל, אני יכול לבנות סוג של שלטר, כי גם יש פה יחסית צל. אז אני יכול להשתמש בזה, אבל בשביל קמפפייר אני חושב שאני בינתיים אני אשים את זה כזה פה, זה לא ממש משנה. קראפט קינדלינג? מה? מה זה בדיוק הדבר הזה? קינדלינג? איפה אני מוצא לעשות את הדבר הזה? זה נראה לי כאן אמור להיות. אנחנו צריכים שתי סטיק בשביל קינדלינג? זה נראה לי חומר בעירה, אני חושב. לא ממש נתקלתי במילה קינדלינג, אז אני לא ממש יודע. אז אנחנו ניקח את זה. יש לנו פה את הלואה ורה, שזה ממש מגניב, זה טוב לנו נגד שמש ונגד נגד כוויות וכאלה. עכשיו, מה שאני קצת פוחד זה מנחשים, אני יודע שאמור להיות פה נחשים. אני בינתיים לא נתקלתי בזה. אולי בתוך האי הזה עצמו לא יהיה, כי זה כאילו אי התחלתי כזה, אז יכול להיות שבאים הבאים זה יהיה, אני לא יודע. אבל זה משהו שאנחנו צריכים להיזהר, ואני גם ראיתי שאין פה כל כך חיות. אז זה קצת יהיה בעיה בשבילנו. אני לא יודע בדיוק איך אנחנו נצליח להשיג אוכל מלבד נגיד לתפוס פיש וכאלה. אוקיי, בניתי קינדלינג, use the kindling on the campfire to light it. איך אני בדיוק... איך אני בדיוק עושה את זה? אני קודם כל צריך לקחת את זה ואז לשים E, אוקיי. איזה מגניב. הוא מייצר כזה גחל. אז כן, זה יחסית יותר... יותר משחק הישרדות ריאליסטי. הנה, נשים את זה כאן. לא? איזה מטומטם, אני חיביתי את זה. אוקיי, אנחנו נעשה את זה עוד הפעם. בטעות חיביתי את האש. חשבתי שאני אמור לשים את זה בתוך הקמפייר. אוקיי, אז זה כבר בוער, אז אני לא צריך לגעת בזה יותר. אני אקח את הסכין, שזה סוג של סכין מאולתרת כזאת, זה לא הסכין הכי טובה. נראה לי אפשר אחר כך לבנות משהו יותר טוב. טוב, אז המשימה הבאה שלנו זה להרוג קרב. ויש פה ציפור כאן. איזה מגניב. אני חייב להגיד לכם, חברים, אני בינתיים, אני מת על המשחק, הגרפיקה ממש מטורפת. שמתי את כל הסטינג שלי על אולטרה, ואני משחק על 2.5K, אז זה ממש מטורף. אנחנו עכשיו 31.6 מעלות, טיפה ירד. ה-UV יחסית לואו, אז אני לא חושב שאנחנו כרגע יכולים להישרף. רשום כמה גם ימים אנחנו שרדנו, שרדנו 0 ימים. עכשיו 4:45 בצהריים. אני צריך קצת לשתות. Press E to pick up, hold E to skin. Use a knife on a crab to skin it. אז אוקיי, אז אנחנו צריכים לעשות על E. איזה מגניב, drop Q and drag right mouse button. אוקיי, אז אנחנו צריכים כנראה עכשיו להכין את האוכל. אז אנחנו הולכים לשים... את זה כאן, לוקחים את הבשר ואנחנו... רשום לי שצריך לזרוק את זה על הרצפה ואז אשים את זה, למרות ש... אני יכול לשים את זה ככה, אני לא צריך להפיל את זה לרצפה בשביל לקחת, קצת מוזר. אוקיי, עכשיו המשימה הבאה שלנו חברים זה pick open and drink a coconut. בעצם אנחנו צריכים לקחת קוקוס. זה לא קוקוס, אבל איזה מגניב, מתחיל להיות לילה.
אני חושב שגם פה במשחק יש את הקטע של פתאום נגיד גשם ופתאום סופות וכאלה. זה ממש מגניב, אני בינתיים ממש נהנה מהמשחק הזה, אני חושב שאני הולך לעשות סדרה מטורפת על המשחק הזה. אוקיי, אני ממש לא רואה פה כלום. יש פה מלא דברים שאני יכול לקחת, אני כרגע פשוט לא רוצה להתעמק על זה כי זה לא המטרה. אם יש לנו כבר סוג של כמו טוטוריאל כזה שאומר לנו מה לעשות, אז אני מעדיף לעשות אותו ככה, להכיר את המשחק ואז להתקדם. העיקר שיש לנו פה אוכל. עכשיו, איך אני אוכל את זה? פשוט אני לוחץ על הכפתור ואומייגאד, מה קרה למכנסיים שלי? זה נראה כאילו רפתי עם דוב. טוב, זה סתם אבנים, נכון? זה סתם אבנים. אני אוהב את המנגינה במשחק, זה יחסית כזה מרגיע. כשיגיע בוקר אז אני אכבה את הקמפייר, אני לא רוצה להחזיק אותו יותר מדי, כי אני רואה שהוא הולך להיגמר ואז אני צריך לבנות את זה מחדש. בוא נראה רגע מה השעה. 29 מעלות, אנחנו ב-9 בערב. אני יכול לטפס על זה, הקטע שאני לא זוכר באיפה היה את את הקוקוס. לא ידעתי שאפשר לטפס פה לעצים. אבל איפה העצם הקוקוס? אני לא רואה פה קוקוסים על העץ הזה. הנה, זה העץ. אומייגאד, בגלל שלא רואים כלום, אז לא ראיתי את זה. אוקיי, עכשיו לקחתי את הקוקוס. הייתי בטוח שאני צריך לזרוק אבן בשביל שהקוקוס ייפול. טוב, אז זה הקוקוס. נראה לי צריך להפיל אותו, לא? נראה לי צריך להפיל אותו, ונראה לי אני צריך לקחת סכין. ניקח את הסכין הזאת ונראה לי צריך לפתוח אותו. נראה לי עשיתי משהו, אני לא יודע אם זה מה שהייתי צריך לעשות. אוקיי, אז עשיתי את זה נכון. עכשיו רשום לי ככה, craft a shelter to save your progress. אוקיי, זה דבר חשוב, זה אנחנו נעשה עכשיו ואז אנחנו נסיים את הפרק. טוב, אז אמרנו שאני צריך ככה, 3 סטיקס, יש לי בינתיים 1. ומשום מה אני לא... הנה, עכשיו אני יכול להכין לאשינג, מקודם לחצתי על הלאשינג הזה וזה לא עבד. יכול להיות שאנחנו פשוט בינתיים, בגלל שאנחנו בטוטוריאל, אז אנחנו כאילו חייבים לעשות את מה שהם אומרים. ואם אני רוצה לעשות משהו בעצמי, כנראה בינתיים אני לא יכול. אז טוב לדעת. ולמה אני מחזיק את הקוקוס הזה בכלל? נראה לי התיישבתי. לא ידעתי שאפשר לשבת כאן. אני אשים בינתיים את הקוקוס הזה כאן, כי יכול להיות שאני יכול אחר כך להשתמש בו נגיד להכין סוג של בקבוק מים כזה או משהו כזה. טוב, אז יש לנו לאשינג. אנחנו צריכים סטיקס, אנחנו צריכים מקלות. אני אלך לחפש רגע מקלות. אולי זה פה בפנים איפשהו? הנה. זה מה שמעניין אותי אבל לדעת אם כל מיני מקלות וכל מיני דברים שאני אוסף פה מהרצפה, אם זה דברים שמתחדשים, או שאם זה נגמר אז זה נגמר. רגע, אולי מזה, חכו שנייה, יכול להיות ש... כי זה עץ קטן. יכול להיות שאני יכול להשיג את זה מכאן? הנה, אוקיי חברים, אני לומד, אני... פעם ראשונה מסרתי במשחק הזה, אז אני קצת לא יודע מה אני עושה. ייקח לי כמה פרקים ככה להבין מה אני עושה. חשבתי שמהעץ הגדול אני יכול לחתוך את זה לכל מיני סטיקס קטנים כאלה, מקלות קטנים.
מסתבר שאני יכול לקחת את זה מעצים כאלה קטנים. וחיכיתי שזה פשוט יהיה על הרצפה ולא ראיתי. טוב, בכל מקרה חברים, בואו נראה מה חסר לי. חסר לי את הפום ליפס. זה לא זה. זה הטרי. כן, אז יכול להיות שאני פשוט צריך להוריד את זה בשביל להשיג את זה. כי אם אני לוחץ ככה אני לא יכול לקחת את זה, אז כנראה אני צריך להוריד את העץ הזה. איזה מגניב זה נראה, הבוקר עכשיו עולה. נראה לי אני צריך לעשות את זה ככה. אני חושב שאני צריך לעשות ככה, ואז הדברים האלה ייפלו. לפחות אני מקווה שזה מה שיקרה, כי אני... כי אני לא יודע. אוקיי, אז ככה עושים את זה. עכשיו, לפני שאני בונה שלטר... הנה, אני אקח את זה, ואני אפיל את זה לכאן, ואני אקח מפה גם, לא ידעתי שאני צריך כאילו לשבור את זה עד הסוף, אוקיי, אין לי מקום גם. טוב, אז בדיוק הבוקר הגיע איזה זמן ממש טוב לבנות את השלטר שלי, ואני חושב שאני אעשה את זה באזור כאן. זה אזור ממש מגניב, יש פה יחסית צל. נגיד באזור הזה כאן. וואו, יש פה גם אבן שאני יכול לחצוב אותה בהמשך ולבנות כל מיני דברים מאבן, שזה ממש מגניב. טוב, בינתיים אנחנו נבנה את השלטר. נשים אותו במקום מגניב כזה. אני חושב שאני אשים אותו... אני יכול לשים אותו כאן. אוקיי, זה ממש מגניב. עכשיו רשום לי ככה, hold E to sleep ו-save. לפני שאני עושה את זה, נראה מה השעה. עדיין אני לא צריך לישון. עבר יום שלם ואני עדיין לא צריך לישון. שזה מוזר, אני לא יודע בדיוק איך עובד הדבר הזה של השינה פה. מה שכן, אני רואה שאני חייב לשתות. ו... אני אלך רגע לקוקוס, אני אשתה אותו, ואז אני אשמור את המשחק, ואנחנו נסיים את הפרק. לא, אני לא רוצה לטפס על עץ. אני רוצה קוקוס. זה קוקוס שכבר שתיתי אותו, איפה הקוקוס ההוא שהפלתי אותו איפשהו. אני יודע שכעיקרון כל הדברים שאני מפיל על הרצפה הם לא צריכים להיעלם. ומצד שני, אני לא ממש יודע. אוקיי, טעות שלי חברים, הקוקוס היה עליי. אני זכרתי שהפלתי אותו, אבל זה הפלתי את הקוקוס שכבר שתיתי. טוב, אז בואו נשים אותו כאן, הלכתי קצת לצל כי אני מפחד מהשמש. רגע, יש לי שתי קוקוסים? אוקיי. אני כרגע לא צריך שתי קוקוסים, אני צריך רק קוקוס אחד, אנחנו... נפתח אותו רגע ונשתה אותו. עכשיו משום מה זה עדיין לא נחשב ששתיתי את זה. אז זהו חברים, אני אסיים להיום. בפרק הבא אנחנו נמשיך לעשות את המשימות שהם נותנים לנו. כרגע בינתיים אני לא יכול כל כך לעשות מה שאני רוצה, אבל אנחנו נסיים את הטוטוריאל ואז אנחנו נתחיל כבר לבנות את כל הדברים היותר גדולים. אז זהו חברים, אני סיימתי להיום, תודה רבה שצפיתם. אם אהבתם את הסרטון, אל תשכחו לעשות סאב ולייק, ואני אראה אתכם חברים בסרטון הבא.